מיקה, מה? תספרי לי מה קרה לבולבול הקבולבול. הוא כמעט נדרס. אבל למה? כי הוא לא נתן ליד לאמא ואבא. אבל אחרי מה הוא... לא, שמוליק. שמוליק? קראו לו, איך קראו לו? שמוליק. נכון, אבל אף אחד לא קרא לו שמוליק, כולם קראו לו? בולבול הקבולבול! כי הוא היה? מבולבל! למה היה מבולבל? מה הוא עשה באמבטיה? קורא סיפור. הוא קורא סיפור, נכון, הוא קרא ספר. מיקה צודקת, בולבול הקבולבול קרא סיפור פייפר. נכון, בניוספייפר. ואיפה הוא ישן? באמבטיה. נכון, הוא ישן בתוך האמבטיה, נכון? הוא ישן בתוך האמבטיה? אוכל מרק עם כפית. הוא אוכל מרק עם... הוא אוכל מרק עם עם מזלג. ועל מה הוא עושה שיעורי בית? מה? ועל מה הוא עושה שיעורי בית? על מה הוא כותב? על הלחם. על הלחם. את זוכרת שהוא כותב על הלחם? ומה עוד? ומה היה עוד? על החלה. ועל החלה, נכון, את צודקת.